לא, לא, ניר, לא, לא, אל תחליט. בוא. אל תחליט. אני קשור אליך, מה שתגיד. בוא. אתה רוצה, אני מוכן לתת מכות, אין לי בעיה. גם ככה הקלט שלי בדרך... לא, חבל, אתה נצטרך לעשות שיירה של גרירות אחר כך. יש לי כבר חדש בזה, במקור. בוא, חבל. שר יחלץ אותך בשתי דקות. איך זה עבר וזה לא? אני לא מבין. מה זה? בוא שחר, חבל על הזמן, ייגמר היום שישי ואתה תישאר פה. אני מוכן להביא את הגורדאה שלך שלא תפתיע. הגורדאה עברה את זה ואתה עדיין פה. היא לא עברה, נו, לא עברה. טוב, אני לא למה זה מוחלט. הנה, אני בצד השני של הגדה. הוא יצא לי פה גדול. אתה מוכן להביא את הפרה הזאת? אתה רוצה שאני מוכן שנייה? להביא את הפרה הדלמטית? טוב. תכף אנחנו נחלץ אותך, אל תדאג, שחר. אני מאחוריך. אל תדאג, לא נשאיר אותך פה. לא חביתה, כן? עוד טיפה. מה, כאילו אתה חושב לקשור את זה לחלק התחתון? ניר, לחלק התחתון ושהרצועה תהיה מעל. אתה עולה שתעמוד, אבל... שנייה אתה מושך אותו, האדמה רכה. ניר, לא, אבל הרצועה תהיה מעל. תראה, הוא עבר שם. ליאור. תאמין לי, זה מספר אחת, ליאור. זה מספר אחת. כולם נעילות, ארביס, רוקרים. אין לו כלום באוטו, חוץ מדלק, אין לו כלום. גם זה בקושי. גם זה בקושי. אני כמו ילד קטן, מתחיל עם סוכריה, ושחר עם נעילות עם הכל, בסוף צריך לגרור אותו. חבל על הזמן, בוא. או שתחזיקו פה, בואו, כולם תחזיקו פה. שחר, אתה רוצה אני אשים גם זה? מוכן להביא בבקשה, תפנה את הדרך. אבל די, זה לא זה תפוס מפריע הכי לנו. מחזיק, זה לא תפוס הכי טוב. בוא, זה שמפריע מפריע, לך, חוץ. הוא זה שיחלק אותך בסוף, בוא. אתה רוצה אני אשים לך זה, רצועה, נמשוך אותך גם? לא, תזוז אחורה. תזוז אחורה. שחר, אתה עכשיו ביוטיוב, תככב. ככה מוציאים רכב עם גיר שבור. תשמע לי, חבל על הזמן, מה אתה עושה? אני פצע, הלו. תחזיק את זה, לא מחזיק. זה מחזיק, יעוף ביחד תשמור איתו. את היד, מה אתה? תיזהר, העמוד בחוץ כבר, תיזהר. מה זה משנה לי מחלץ? מה? אני פשוט ייקח לי פחות זמן. הלאה, בהליכה. תפל שם, תפל. זהר מהגדר תיים. אני חושב שאת הכננת הוא צריך למשוך את לסער. שחר! אתם קושבים אותה לעד. שחר, את הכננת תמשוך לסער. שחר, אתה רוצה שאני אמשוך אותך דקה? שחר, אתה בחוץ, עוד דקה. הוא לא ייתן לך ליהנות מהספק. שחר, תביא את הכננת לעד. הוא לא ייתן לך ליהנות מהספק. מה זה הגורטה הזאתי? זה? עבר בשנייה. איזה בלגן, גירים, קלאצ'ים, קננות, גרוזינים, מה זה? תראה, גלגל מרובע. רגע, וואו, לא, מה, כאילו, מה, בן אדם נתקע, צריך לתעד את זה. את הכננת הוא צריך לקשור אליך. הוא לא רוצה, למה הוא מתבאס שהפרה דלמטית, כן. רגע, ניר, רגע. רגע, ניר, הוא מתבייש בזה שאני אמשוך אותו בשנייה החוצה. הוא מתבייש. את האמת, איך שזה נראה, צריך להתבייש. מה זה? ג'יפ בוכה. באלוהים, הג'יפ ניסה להתאבד פה. הוא לא רצה לחזור הביתה. או כננת לאחד העצים, יציקת בטון וזה, או ששנייה שר אחת מושך אותך החוצה כרגיל. מה אתה מחליט? אתה כרגיל.
הנה הלך הטמבון. הנה הלך הטמבון, זהו. הלך הטמבון. ככה מוציאים אוטו בלי גיר. תראה, לא מניע, לא כלום. איזה גיר תראה מה בחדים. מושך סטרוקר מושך סטרוקר. אני לא מבין איך הגלגלים פרפרים ואין גיר. מה, איך זה יכול להיות? בלי דלמטיות. תראה, אפילו לא הכרחת את האוטו, כי נסעת כל הזמן בצד. תראה איזה מצב. הוא לא התאמץ, אפילו הוא לא יבוץ, והוא עבר פה. איך אתם מסבירים את זה? די, עמוס. כולם עברו, אבל טוב, ככה זה סיקסים, נו. רק מה, יש פה סיקס צהוב, יש פה סיקס צהוב, אין מילים. או שאתה משאיר טמבון פה, או שהוא משאיר טמבון. לא אכפת לי. מה, היינו? זהו? גם לא אכפת לו? תיקח, רק תיקח. רק תיקח חלופון. יהיה מה לתקן ביום ראשון. כן, חייב עבודה קצת, שחר כבר יש לו מלא עבודה. תיקח לאט לאט, למה אם אני משחרר את הקנה? אבל תזכיר שהמנוע בסדר, הגיר. לא, לא, זה המנוע בסדר, זה הגיר, הדריישאפט והנהג. די, עמוס, תפסיק אותך מתוח רגע. טמבון על תראה מה עבר פה, אפילו הלנדרובר עבר והוא לא. יואו, איזה בושות, איזה בושות, אלוהים ישמור. הייתי מתאבד. שחר, 200 שקל, אני מוכר לך את הסרטון. לא מעלה אותו ליוטיוב. הוא משלם את זה. נו, בסדר, נקיף. אני רוצה אחוזים. נכנס לו עכשיו הכננת. יואו, איזה סרט. איזה נכנס סרט. לו הכננת על העמוד. מה זה השעיה? זה עדיין מקליט? מדהים, שאין עד שלחצתי על זה. זה השעיה.